כן, יש בעיות מסוימות שאנחנו זיהינו כבר, שבדרך כלל אנשים צריכים כמה מפגשים שהם מעבר לארבעת השלבים. למשל, חרדה חברתית או פחד במה או פחד קהל, בדרך כלל אנחנו ממליצים מעבר לארבעת השלבים עוד שניים או שלושה מפגשים. בדרך כלל אנשים שיש להם קושי עם זוגיות, אנחנו ממליצים עד עוד שישה מפגשים מעבר לארבעת השלבים. לא בטוח שזה חובה להשתמש בדברים האלה, אבל ברוב המקרים מבחינה קלינית מצאנו שיש לזה יתרון מסוים, שוב, בשביל להגיע לזוגיות האיכותית ביותר.